אני רץ לעוד קדנציה, כי אני חושב, קודם כל, שיש לי מה לתרום ומה להמשיך ולפתח את העיר. הרבה אנשים מרגישים קרבה אליי, ואני מרגיש אליהם קרבה. אנחנו מציעים איכות חיים שאין בשום עיר אחרת במדינת ישראל. פארק שעשינו אותו מתנה לילדי העיר. שום עיר לא יכולה לעמוד על ידינו במספר הפארקים שיש לנו. הפכנו מחצבה לגן עדן פורח. כל יום אני מזכיר לעצמי שזה משכון שהתושבים נתנו לי, ושהתושבים סומכים עליי, ואני לא רוצה לאכזב אותם. אני מגיע לתושבים הביתה פעם בשבוע, כדי לטפל בבעיות שונות שמתעוררות, ואנחנו פותרים במקום, אומרים מה כן יכולים לעשות, מה לא יכולים לעשות. אנחנו חיים יפה מאוד עם השכנים שלנו, עם המון פעולות משותפות ובכבוד הדדי. השיטור העירוני הביא ביטחון ומביא ביטחון אישי לתושבים שלנו. היום אנחנו מוכנים לבנייה של שכונה של עוד 3,000 יחידות דיור, שהמשמעות זה עוד 3,000 משפחות לעבות פה את העיר. הצלחתי לשכנע את הממשלה להביא רכבת לכרמיאל. השקענו פה מיליוני שקלים בחידוש הבריכה הזו. אנחנו רוצים לבנות עוד קאנטרי קלאב בקדנציה הבאה. שהלב מתרחב לראות את היופי של העיר. אנחנו רוצים שהמכללה שלנו תתרחב ותהפוך באמת למכללה שתיתן גם תוארים של דוקטור. כל המותגים הכי נמצאים פה בכרמיאל. פיתחנו פה את המסחר ב10 שנים האחרונות בצורה שהיא לא תאמן. אנחנו הצלחנו לבנות פה כאלה מתחמים שכולם באים לקנות פה. אני בא עם דברים מוכחים של בניית עיר, של בניית מערכת חינוך, של בניית מערכת כבישים. אני בגובה העיניים של כל התושבים. המטרה היא כרמיאל. המטרה היא לא אגו אישי, לא של רינה ולא של עדי אלדר. ובעצם זה מה שאיחד אותנו בחזרה. אין גדול ואין קטן, כולם שווים בעיניי. ואני רוצה שהילדים שגדלים בכרמיאל יקבלו את המקסימום. מי שרץ ומצליח לא צריך לעצור את הריצה שלו. צריך להגיד לו, תמשיך.